טוב, זו סקוביית 3 על 3, כפי שאתם רואים, אבל לפני שנתחיל לפתור אותה, יש כמה דברים בסיסיים שחייב לדעת. הצבע הלבן תמיד יהיה מול הצבע הצהוב, לא משנה איך הוא נראה עכשיו. הצבע הכתום תמיד יהיה מול הצבע האדום, והצבע הכחול תמיד יהיה מול הצבע הירוק. עכשיו, השלב הראשון זה לעשות פלוס לבן. איך עושים פלוס לבן? פשוט זה הגיוני, זה פשוט שיטה מהראש. לוקחים, מנסים לעשות פלוס לבן ככה, אוקיי? ככה, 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 עד שיוצא מצב של פלוס כזה. אוקיי? השלב הבא זה לעשות שהצבע האמצעי הראשון שיהיה ככה. שהשתי צבעים פה יהיו אותו דבר. נגיד פה כתום, פה אדום, פה כחול ופה ירוק. אוקיי? איך עושים את זה? אם יוצא מצב של ככה, של כזה, לוקחים סתם צבע שאתה רוצה. כתום, נניח. מעבירים את זה לכתום. אוקיי? במצב הזה יש לי גם כתום פתור וגם ירוק פתור. עכשיו, אם יוצא מצב שלא, הולכים ככה, הולכים למקום, כאילו לא משנה לאיזה צד, ועושים למטה, ימינה, למעלה, שמאלה, למטה. אוקיי? למטה, ימינה, למעלה, שמאלה, למטה. עכשיו תראו, יש לי את אותו צבעים, ככה זה אמור להיות אותו דבר. אוקיי, השלב הבא זה לעשות צבע לבן, להשלים את כל הצבע הלבן עם פלוס. עם פלוס. אוקיי? בכל הצבעים. איך עושים את זה? לוקחים לצבע הלבן, לא משנה איזה, נניח בחרתי איזה, צבע לבן. עכשיו אתם מסתכלים למה שיש מתחת. עכשיו זה צבע כתום. אז לוקחים את הלבן לקצה של הצבע הכתום. שיהיה צבע כזה מול הצבע הזה. הבנתם? עכשיו עושים ככה. הולכים ככה, מחזיקים את זה ככה, הנה הלבן, מחזיקים ככה, עושים למטה, ימינה, למטה, שמאלה, למעלה. עכשיו תראו, מתחיל להיות, אוקיי? הולכים לעוד צבע, לכתום, הנה פה זה עוד פעם כתום, לוקחים את זה לכתום, כתום וכתום, אוקיי? ועכשיו עושים, בגלל שזה ככה, מחזיקים ככה, אתם רואים למקום שאין, למטה, ימינה, למעלה. עכשיו הולכים לעוד צבע, עוד לבן, הפעם זה כחול, הולכים לכחול, מחזיקים ככה, למטה, שמאלה, למעלה. כן, מתחיל להיות טוב. עכשיו, במצב שיש לי כזה דבר, אוקיי? הולכים למקום שזה ממול, אוקיי? ככה. אוקיי? שזה ככה. מורידים, מזיזים, מעלים. אוקיי? עכשיו אותו דבר. כחול, אדום, מזיזים, אוקיי. עכשיו, במצב שיש לי נגיד ככה, אוקיי? שיש לי פה למטה, מה עושים? לוקחים את הלבן שלמטה, מזיזים אותו למקום הריק, עושים למטה, מזיזים למעלה. ועכשיו יש אפשרות לעשות אותו דבר, זה פה. זהו, שימו לב, עכשיו יש צבע לבן פתור עם פלוס. חייב להיות פלוס, אוקיי? השלב הבא זה להשאיר את הצבע הלבן ולעשות שתי שורות. שתי שורות, שתי שורות ושתי שורות. עכשיו, בגלל שפה הלבן הולכים ככה. אסור שמול הלבן יהיה צהוב, אוקיי? הולכים שזה יהיה ככה, אוקיי? הולכים לצבע הכתום, סבבה, צבע כתום. עכשיו, הולכים לצבע הנגדי של הכחול, שאמרנו שהוא ירוק. אז לוקחים, מזיזים לירוק, אוקיי? אסור לי נגיד לקחת את הצבע הזה, כי יש בו צהוב, בגלל שזה לבן. אז הולכים לצבע הכתום, לצבע הכתום, והצבע הנגדי שלו, פה זה כחול, והצבע הנגדי זה ירוק. מזיזים לירוק. עכשיו מה שעושים זה ככה. מזיזים את הלמטה שמאלה, למטה, את האמצע לצד שמאל, מעלים, מורידים, מזיזים ועושים למעלה למעלה, משלימים. בינתיים יש לנו את הצבע הכתום. עכשיו הולכים לעוד מקום, כחול, והנגדי שלו, הצבע שפה זה אדום, הולכים לנגדי, אוקיי? הנה, שמתי אותו פה. עכשיו הולכים שמאלה, למטה, שמאלה, למעלה,
למעלה, לעשות ככה. אתם תבינו את זה בהמשך. הולכים לצבע הבא בתור, ירוק. הולכים לנגדי שלו, אדום. עכשיו עושים שמאלה, למטה, שמאלה, את האמצעי שמאלה, למעלה, למטה. לא משנה איך אתם מחזיקים, אתם תראו בהמשך. עכשיו הולכים לאחרון חביב, נראה לי. כאילו לאחרון, אדום. מביאים אותו לאדום. הולכים לנגדי שלו שזה ירוק. כאילו הצבע ירוק, הולכים לנגדי שזה כחול. עושים למטה, שמאלה, למטה, אמצע, למעלה, למטה, ומעבירים. שימו לב מה עשינו פה. אוקיי, לבן, ושתי שורות, שתי שורות. יפה. עכשיו המטרה שלנו זה לעשות פלוס צהוב. איך עושים את זה? הולכים למקום עם הכי הרבה צהובים, אוקיי? לוקחים את הפאה הזאתי, ימינה, למעלה, שמאלה, למעלה, שמאלה, ימינה ולמטה, אוקיי? עכשיו, אוקיי, ולמטה. עכשיו עושים ככה, הולכים עוד פעם, ימינה, שמאלה, למעלה, ימינה ולמטה. אוקיי? עכשיו עושים עוד פעם, ימינה, שמאלה, למעלה, ימינה, למטה, ושכחתי את זה שמאלה, כדי להשלים. כאילו משלימים לפי ההיגיון. עוד פעם, ימינה, את הפאה, שמאלה, את הלמעלה, למעלה, ימינה, למטה, ואת הפאה, כמו בהתחלה, שמאלה. עכשיו תראו, עשינו פלוס. אוקיי? זה יוצא המצב מפלוס. עכשיו, השלב הבא זה לפתור צבע צהוב מבלי לפרק את השתי שורות ואת הלבן. איך עושים את זה? הולכים לא משנה לאיזה מקום, עושים ככה, למעלה, שמאלה, למטה, שמאלה, למעלה, שמאלה, שמאלה, למטה, אוקיי? הגענו למצב כזה. ואז ממשיכים עד שמצליחים לפתור. למעלה, שמאלה, למטה, שמאלה, למעלה, שמאלה, שמאלה, למטה, אוקיי? הצלחנו לפתור, כנראה זה היה ממש קל. עוד פעם, למעלה, שמאלה, למטה, שמאלה, למעלה, שמאלה, שמאלה, למטה. זה יוצא לכם בסוף ככה, עד שתצליחו לפתור את זה ככה, אוקיי? עכשיו השלב הבא זה בעצם לעשות ככה. השלב הבא זה לעשות ככה, אבל בכל הפאות. איך עושים את זה? עושים למעלה, ככה. תראו, הצבע הצהוב הוא למעלה. הולכים, שמים את נגיד בחרתי אדום, שמים אותו ליד הירוק. הולכים לפה, הולכים למטה, שמאלה, למטה, ימינה, ימינה, למעלה, שמאלה, למטה, שתי כיוונים לפה. אוקיי? אני בטוחה שלא כל כך הצלחתם להבין, אבל עוד פעם. למטה, ימינה, תפאה ימינה, למטה, שתי סיבובים אחורה, לא משנה לאיזה כיוון, ואז מעלים את זה למעלה. את הפאה הזאת מזיזים שמאלה, ימינה, מורידים למטה, אוקיי? שתי כיוונים לא משנה, ומחזירים, אוקיי? עכשיו עושים את זה עד שמצליחים. למטה, ימינה, למטה, שתי סיבובים, למעלה, שמאלה, למטה, שני סיבובים, מעלים, אוקיי? עד שמצליחים. למטה, ימינה, למטה, שני סיבובים, למעלה, שמאלה, למטה, שתי סיבובים, למעלה, עד שמצליחים. ככה אתם גם תלמדו יותר טוב, אוקיי? למטה, ימינה, למטה, שתי סיבובים, למעלה, שמאלה, למטה, שתי סיבובים, למעלה. להשלים כאילו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. למטה, אוקיי? למטה, ימינה, למטה, שתי סיבובים, לא משנה. למעלה, הצידה, למטה. אוקיי. בינתיים רק זה. עושים עוד פעם.
למטה, כל פעם הולכים שיהיה כאילו אותו דבר פה. למטה, ימינה, למטה, שתי סיבובים למעלה, שמאלה, למטה, שתי סיבובים למעלה. עוד פעם ועוד פעם למטה. לאט לאט תצליחו לעשות את זה מהר. עוד פעם. למטה, ימינה, למטה, למעלה. שני סיבובים לא משנה לאיפה ולמעלה. עוד פעם ועוד פעם. אוקיי? לכן זה לא עובד ולא עובד ולא עובד. ממשיכים. למטה. שיצא כזה למעלה. צידה. וואו, זה לא עובד. בואו ננסה עוד. טוב. עוד פעם. אוקיי? אז ככה. למטה. עדיין אנחנו באותו שלב להזכיר. למטה, ימינה, למטה. שתי סיבובים אחורה. למעלה. הצידה. עוד פעם. עוד פעם, עכשיו אני עושה את זה טיפה מהר כדי שזה ימהר את הקצב. הופה, תסתכלו. במקרה זה פתר לנו את הקובייה, אבל אמור להיות עוד שלב. אוקיי? אז חכו, אני אעשה את השלב האחרון ואז תראו. אוקיי, זה המצב שאמור להיות. ככה. אוקיי? גם אם יש את זה, כאילו ככה, את זה, זה עדיין בסדר. אבל בעיקרון אמור להיות ככה. עכשיו, הולכים ממול לצבע הריק. אם זה יוצא ככה, שגם פה יש את זה, אם פה יש גם את זה, עושים לאותו, לא משנה איזה כיוון, אבל שיש את ההתחלה, הולכים לממול. שים למעלה, למעלה, שמאלה, למעלה, שמאלה, למטה, ימינה, למטה, ימינה, למטה, שמאלה. אוקיי, עוד פעם הולכים לממול. עכשיו לאט אני אעשה, למעלה, למעלה. אוקיי, פעמיים למעלה, שמאלה, למעלה, שמאלה, למטה, ימינה, למטה, ימינה, למטה, שמאלה, למטה. עוד פעם אני אזכיר לכם את זה, פשוט זה עושה לי מהר. למעלה, למעלה, שמאלה, למעלה, שמאלה, למטה, ימינה, למטה, ימינה, למטה, שמאלה, למטה, למעלה, למעלה, כאילו, טוב. שמאלה, למעלה, שמאלה, למטה, ימינה, למטה, ימינה, למטה, ימינה. אוקיי, עכשיו פתרנו את הקובייה. ועכשיו, זה היה שלב פתרנו את הקובייה, אוקיי? זהו, גמרנו לפתור את הקובייה. עכשיו תלמדו ותלמדו, ואז נצליח לעשות את זה יותר מהר. בינתיים זה מה שיש.